שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי לחיים ולברוכה. אנחנו מתקרבים במהירות לגימל תמוז, וכמו שאמרנו שבגימל תמוז קרוב לנושא דברים, אחד זה שמש בגבונדון וירח במקדון, והדבר השני זה ששחררו את הרבי הקודם של חב"ד, את חמיו של הרבי שליטא, את הסבר שלו מהכלא לגלות לקסטרמה. והדבר השלישי זה שהפסקנו לראות את הרבי בגשמיות. אז כמו שאמרנו שזה שאנחנו לא רואים את הרבי בגשמיות, זה לא הבעיה של הרבי חס ושלום, אלא זה כל הבעיה הזאת אצלנו. למה? כי אנחנו אנשים גשמיים, אז אנחנו לא מסוגלים לראות את הרבי בגשמיות. וזה שאנחנו לא מסוגלים לראות את הרבי בגשמיות, זה לא אומר שהרבי חס ושלום לא איתנו. גם 26 שנים אחרי גימל תמוז רואים בפירוש שמה זה רק בוחיים, עשו בוחיים. רואים שגם 26 שנים אחרי גימל תמוז, אז הרבה בתי חב"ד קמו אחרי גימל תמוז, הרבה יותר מאשר לפני גימל תמוז, והרבה חזרו בתשובה אחרי גימל תמוז והתקרבו לחב"ד אחרי זה. מאשר לפני גימל תמוז. אמנם לפני גימל תמוז אנשים חזרו בתשובה והתקרבו לרבי וראו את הרבי, אוקיי, אבל אחרי גימל תמוז ואחרי הרבי נעלם מעינינו, הרבי חס ושלום הוא לא הסתלק, אלא נעלם מעינינו. הרבי עדיין חי, אבל אנחנו לא רואים אותו בגשמיות. אז זה שאנחנו בגשמיות לא רואים את הרבי, זה לא אומר שהרבי חד ושלם הלך, זהו, הרבי למעלה, אנחנו פה, לא.
הרבי בכל זאת איתנו. גם 26 שנים אחרי ג' תמוז, הרבי איתנו. ונמשיך את המיימר שהתחלנו אתמול, שזה בעצם המיימר האחרון שקיבלנו מהרבי, שהרבי חילק. אז באות הקודמת אמרנו שעל ידי זה שמי שרבינו הוא מצפיע לנו לבני ישראל, אז ידי זה נעשה הוספה ויתרון במשה רבינו. אז עוד גימל, ולבר זה מקדים והמיימר. שמי שרבינו נקרא רעי מהמנו, הרועה הנאמן, אז יש לזה שתי פרושים. אחד זה שמשה רבינו עוזר ומפרנס אותנו בעניין האמונה. זה הפירוש הראשון. והפירוש השני זה שרבינו מפרנס אותנו בעניין האמונה. זה שהוא מכניס לנו את האמונה בפנימיות. כן? מה זאת אומרת? זה אומר שהאמונה שלנו זה רק בחיסיון. אבל מגיע הרבי וכל הרבים שלפניו בעצם כל הרעים מהמנה שבכל דור באים ומפרנסים אותנו בעניין האמונה. אז זה כמו אם מרדכי, הרב אומר פה. שמרדכי הוא היה ההתפשטות דמיינת שבדור שלו. כן? אז בזמן המן
מרדכי, ואתה מתנפנפן, ועיקל קלות, ולימד אתם תורה, ועשה להם מצוויות. ואז אחרי ש בכל האות הזה שרבי הוא מבאר למה מויש רבנו נקרא הרועה הנאמן, אז הוא עונה תשובה על השאלה הראשונה פה, באות הראשונה. הרבי שואל למה כתוב שמן זית דחקתית. קצית למה הוא? ולא שמן זית דחקתית להעיר. אז כאן באות ג' הרבי עונה למה? למה? כי בזמן של הגלות אז אנחנו נשברים ונתקים, כמו שהרב אומר פה במיימר, שכל אחד ואחד נשבר ונתקה קוטט. הגויים קוטטים אותנו כמו עד, כמו השמן, כן? איך הרי כל השמן עולה? אז יודעים שלוקחים את הזית ובעצם קוטפים אותו. קוטפים עד השמן סף בבולה. אז ככה אנחנו. אז ידידים מגיעים למאור. העצם שממנו נמצא האור. עכשיו הרבי הוא שואל באות ג' עוד שאלה. בצורך להבין השייכות דהפירוש בקושי של המאור למבואר במיימר לפני זה, שמישהו בהתפשטות הדילי, שבקדור ג'ון מפרנס את אמונו שתהיה בפנימיות. ונגמור את ההתוועדות הזאת, התוועדות ראש חודש והתוועדות החונה ליום ההילולת של הרבי, ג' תמוז. כתוב בזוהר הילולת זה חתונה. כתוב בזוהר הילולת
אותו בזוהר, כאילו זה חתונה. אז ג' תמוז זה יום החתונה של הרבי. אז נגמור את ההתוועדות בתקווה גדולה עוד היום, עוד עכשיו בזמן הזה נתוועד עם הרבי בעיר הקודש, באח הקודש ובבית המקדש השלישי, ותכף מאוד ממות. לחיים, לחיים ולברוכה.